יקרה, שלום. היום יש הפסקת אש בין הצדדים, ומהמכתבים שלך ידעתי שאת בסדר ובריאה והמלחמה לא הזיקה לך. אולי לעם ולמדינה אין מה לעשות, זו המלחמה. אוכלת את האדם ואת הטבע, ושני הצדדים בסוף מפסידים, וכך זה תמיד. קשה להיפטר מזה דווקא אם יש כיבוש או סכסוך מסוים. הרבה פעמים חיפשתי אותך בטלוויזיה, דווקא בהפגנות. הייתה הפגנה בתל אביב, וגם בלי שאת תגידי, ולפני שאני מקבל את המכתבים, חיפשתי אותך בהפגנה הזו, אבל לצערי לא מצאתי אותך. פעם אמא שלי הייתה בהפגנת תמיכה באסירים ברמאללה, והופיעה ברשת אל-ג'זירה. כל האסירים ראו אותה חוץ ממני. ברגע הזה של החדשות הייתי ישן, ורק שמעתי את זה מהחברים האסירים שאמרו לי, אמא שלך הייתה בהפגנה. אז אני לא יודע אם לחכות ולחפש מישהו בטלוויזיה, או להשאיר את זה ליד המקרה ולהפתעות. אני רוצה לדעת אם יש חדש בקשר לעונש שלי ולקיצור שליש, למרות שבימים האחרונים העניינים הסתבכו בגלל הסכסוך המיני שיש בבית הנשיא, ובטח כל העניינים שהנשיא מטפל בהם נעצרו עכשיו. אני מבקש ממך לכתוב לי על העניינים האלה ולספר לי איך כל עניין מתקדם, ותשאלי את מיכאל מה הוא ממליץ לעשות עם העתירה ועם החנינה. בואי אני אספר לך על ספרים. יש לי זמן לקרוא ספרים, חוץ מאשר הספרים של הלימודים, אבל מה שיש לנו כאן זה ספרים ישנים בשפה העברית. ספרים חדשים אין לנו בכלל, וגם הספרים המעטים בשפה הערבית מאוד ישנים. אם נרצה להכניס ספרים חדשים, אנחנו צריכים להוציא החוצה את הספרים הישנים, וזה יכול לקרות רק דרך הביקורים, וזה מסובך ולוקח זמן. יקירתי, אני כותב לך ולפעמים מסתכל בטלוויזיה על התוכנית היורש של אורי גלר. היא לא כל כך מעניינת אותי, אבל היא מאוד מעניינת את החברים שנמצאים אצלי בחדר, ובגלל שכולם במתח, אז אני משותף למתח שלהם. וזהו. נגמרה התוכנית, ואנחנו יודעים מי היורש.